ברוכים הבאים לסרטון הדרכה נוסף של בוניקס, והפעם מרכז הלקוחות. מסך מרכז הלקוחות הוא המסך הראשי שמרכז במקום אחד את כל הפרויקטים והצעות המחיר שאנחנו מנהלים. המערכת מסדרת את הפרויקטים וההצעות לפי שמות הלקוחות, כך שניתן לקבל תמונת מצב ברורה ומהירה על כל הפעילות. בעמודה הראשונה ניתן לראות את שם הפרויקט ואת הסטטוס שלו, האם מדובר בפרויקט פעיל או בהצעת מחיר שעדיין ממתינה להתקדמות. בשלב הצעת המחיר אנו מזינים את העלות הצפויה ואת ההכנסה הצפויה. לאחר שההצעה מומרת לפרויקט פעיל, המערכת מאפשרת לנו לראות בצורה מסודרת את כל העלויות, הרווח הגולמי והרווח הנקי של הפרויקט. אפשרות שימושית נוספת היא שכפול של הפרויקט או הצעת המחיר בלחיצת כפתור. כאשר משכפלים פרויקט, המערכת מעתיקה את מבנה הפרויקט, השלבים, המשימות, תתי המשימות והצ'קליסטים, בעוד שיתר הנתונים נשארים ריקים. כך ניתן למעשה לבנות לעצמכם תבנית קבועה של פרויקט, ובכל פעם שפותחים פרויקט חדש, פשוט לשכפל אותה, בלי להזין מחדש את כל המשימות, התיאורים והמבנה. אם נחזור לחלק העליון של העמוד, לצד הכפתורים ליצירת הצעת מחיר ופרויקט חדש, נמצא שורת חיפוש שמאפשרת לאתר במהירות כל פרויקט או לקוח. מעליה נמצא מסנן השותפים. כברירת מחדל מוצגים כל הפרויקטים וההצעות שיש לי גישה אליהם. כאשר אני בוחר בבוניקס, מוצגים רק הפרויקטים שבבעלותי. כאשר אני בוחר לדוגמה ב-LNBCM, אני רואה את הפרויקטים של השותפים שלי. פרויקטים שקיבלתי עבורם, הרשאת ניהול או הרשאת צפייה. דרך הגדרות הפרויקט ניתן גם להעניק הרשאות צפייה או ניהול לעובדים, לשותפים ואפילו ללקוחות שלכם. וזה הכל להפעם. עד כאן סרטון ההדרכה על עמוד מרכז הלקוחות בבוניקס. היכנסו לקישור שמופיע בתיאור הסרטון, יירשמו ללא עלות וללא צורך בפרטי אשראי, פיתחו את הפרויקט הראשון שלכם ותתחילו לנהל בצורה מסודרת, חכמה ופשוטה יותר. בהצלחה!